נעליים רבו ישי. יש גם כן דין, אחד מהינויים הוא לא ללכת עם נעלי אור, אבל נעלי גומי ונעלי בד, כל הדברים האלו מותר ללכת. יש בח כידוע שמחמיר, המשתמור מביא אותו לא ללכת בכלל עם נעליים, רק עם גרביים. ידוע שהחזניש ותלמידיו הולכים רק עם גרביים ובכלל לא נעליים. למה? סוף כל סוף העניין הוא עינוי, להרגיש את העינוי של הרצפה. אם יש נעלי גומי לכל שעה מיני נעליים, אז לא מגישים את העינוי. לכן ידוע שהחזניש ואודאימי ותלמידיו כולם הולכים רק עם גרביים, אבל רוב העולם עושה כמו שמוזכר במשלפורה, שולחים עם נעליים, העיקר להקפיד שלא יהי אור, שום חלק מהנעליים שלו. לפעמים יש רק אפילו חלק בצד או חלק זה, אפילו הסרוכים שלא יהי מאור, שום דבר מהנעל לא יהי מאור. היום יש נעלי קרוקס, כל מיני קרוקסים, כל הקרוקסים למיניהם, כולם בסדר, זה הכל רק מגומי, אין על זה שום אור בכלל, במילה אפשר ללכת. אבל צריך לבדוק, שפעם שמעתי שהיה איזה סוג נעל שהיה כתוב מגומי, אבל אחרי זה התברר שחלק ממנו הוא כן אור, כדאי להיזהר, אף אחד לא רוצה לעזור, לעבור על האיסה של עינוי ביום כיפה. עוד דבר חשוב בנוגע לנעליים, צריכים לדעת שנעליים ביום כיפה זה מוקצה. למה? זה כלי שמלאכתו לאיסר. אז אסור מה? אז אסור לטלטל אותו. נפקא מינה, זה סתם מונח על הרצפה, רוצה לסדר את החדש שלו. אסור לסדר, אסור להזיז את הנעליים. אם זה לא צריך גופוי או מקוימוי, אז אסור. היה פעם סיפור שילד זרק הנעל של אמא. היה יוקרתי, ילד קטן ביום כיפר, הוא זרק את הנעל של אמא מחוץ לחלון, בתוך הרחוב. האמא נבהלה, אוי, זה נעל של סבא שלי, יוקרתי. היא רצה ללכת לקחת. אמרו לה, לא, זה כלי שמלאכתו לאיסר. רק לצורך גוף ומקום מותר, אבל לצורך הפסד, אסור לטלטל, אז אסור להכניס אותו בגלל זה. לפי המשנה ברורה, יש לנו עצה שעם הרגל, כמו כל מוקצה לפי המשנה ברורה, מותר להזיז עם הרגל, אז לפי החופץ חיים אפשר מהרגל להכניס את הנעל הזה. אבל ככה צריך לדעת שסתם להזיז נעליים אסור, רק אם זה בבית חוילך, מי שצריך נעליים מותר. שאלו פעם את הסטייפלה, אם חוילה צריך, אם חוילה צריך את זה, אז מותר. הסטייפלה אמר, בני ברק זה לא מוצאי חוילים, לא חוילים שצריכים נעליים. באו לשאול שאלה, מה קורה במיינה, היום יש לנו בית חולים, מיינה הישועה, אז מוצאי חוילים, אולי נעל שם זה לא מוקצה. התשובה הוא, אפילו שם מוצאי חוילים, אבל רוב חוילים לא צריכים נעליים. רוב חוילים מסתדרים עם הקוקסים שלהם, עם הנעל הבית שלהם. אז אם כן זה לא יעזור, אבל לא יוצאו באמת. זה נעל שמיועד לחוילה שצריך את זה ביום כיפה, אז ודאי זה לא יהיה מוקצה.